מה קורה חברים? כאן יונתן, בלו קוברה, בסרטון חדש, ואנחנו הולכים לשחק פורטנייט. כן, פורטנייט פאקפה. אוקיי, איך אני אסביר את זה? לא הראיתי הרבה זמן. ובוא נגיד שאין לי מה להגיד, בעיקר המבחנים ושיעורים וגם לא היה לי כוח, המחשב שלי היה כאילו קצת לאגים וזה, ולא היה לי כוח כל כך, מקווה שעבר לכם תקופה טובה. אוקיי, והיום, כפי שאתם יודעים, אולי אני קצת באיחור, אבל אתם יודעים, התחיל צ'פטר חדש, צ'פטר 5, שבו הוסיפו את המדליונים ועוד הרבה נשקים שבורים, אבל היום יש לנו אתגר. אני עם אמיר פה, אוקיי, אמיר תגיד שלום. היי חברים, קארן העורך של יונתן, ובעצם אני רוצה להגיד לכם שלא שמעו את אמיר כל הסרטון, אז אני אעשה את זה בשבילכם ואני אכתוב כל מה שהוא אמר. אוקיי, קיצר, האתגר שלנו להיום זה התיבה הראשונה שאנחנו פותחים, זה הדבר היחיד שאנחנו יכולים לקחת, אבל כמובן שלא כולל אילים, קיצר, אז חוץ מאילים ומובמנט כמובן, ופומפות גם אפשר, כי זה נחשב נשק. ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. כאילו פרגון כזה, אתה יודע. סבבה. אוקיי, כשהתחיל המשחק, ככה אנחנו פה במשחק, ועל הדרך, אתה מפריע לי לסרטון סתם. וכמובן נשקים ברצפה אנחנו לא יכולים להרים, אז יהיה קשה. אוקיי, אז קודם כל גם רציתי לפרגן את אמיר, הוא פתח עמוד טוויץ', שאתם רואים גם רשום לו טוויץ' אמרסון בשם, אבל זה לא השם שלו, השם שלו זה עכשיו אולמירוס, משהו כזה. בעצם נכון אחרי הטוויץ' יש את המקף תחתון, אז בלי המקף תחתון ובלי הטוויץ' פשוט אמרסון, נכון אמיר? אמיר עושה אסון. אתה יכול לטייל, אבל אני אגיד לך את האמת, לא יהיה לך נשקים, כאילו, ונוחתים איתנו אנשים, אז אני מציע בשבילנו. אני מתפלל ל-SMG. אוקיי, וכמובן שאין תיבה בבית שנחתי. אוקיי, אין תיבה בבית שנחתי. כן, זה לי אין נשק. אוקיי, בוא נגיע לפה. ירדתי פה לביון. הופה, תיבה. לא, אוקיי, יש פה תיבה של קריסמס, זה הרבה יותר טוב. ובוא נראה מה יצא לי. אוקיי, וואו, SMG אפיק, זה מטורף. אני מתפלל ל-SMG. אוקיי, בוא נראה מה לאמיר לא. אוקיי, לא משנה, פה יש תיבה, אני לא יכול לפתוח אותה, וגם אמיר לא, חשבתי לציין שגם הוא זה, ושיגרתי טילים לאפו. בעצם, כן, בשביל השם זה מותר. נראה, וכמובן שלא יצא לי גם הפלסטר קלינגר החדשות, שרים והמפונפונויים. אוקיי, אז אנחנו בעיקרון עכשיו נעשה קצת חיים בזה. בעצם אנחנו יכולים לפתוח את הכסף בשביל אילים, אז אני קונה לנו הרבה אילים אמיר, אתה יודע שאנו ככה פנפון, התפנפן לנו ככה. Wait a minute! אוי, לא לקלל אותי, לא לקלל אותי. 4 קוקוסים, אני פורש מפורטנייט. יצא פה 4 בננות. אוקיי, טוב, אני נראה לי יחפש את תגיד מה אתה עושה לטו! אני אחפש את התיבה שלי פה. לוצ'י הזה, שערות בחזה. כן, וכמובן גם הלוט של אנשים אחרים, כמובן שאפשר להרים, חוץ מלמו, את הנשק הזה. wait פה, אני מנדריקו! Stop it. Get some help. אוקיי, בינתיים יש ככה לפרגן בסאב ובלייק, בואו נגיע ל-13 לייק, סתם. בואו נגיע לאיזה 20 לייקים, אתם יודעים, ככה ערוץ חלטי, מכובד, לא יותר בזמן. תכבדו את אבא שלכם, רגע, מה? את הבוס פה, תכלס של האנטנה הזאת, תראו כבר כאילו. אוקיי, את הבוס מותר להרוג, מתחת גרפלר, כן, זה לא נשק. דבר מלא אמת. אוקיי, את הנשק אסור לנו להרים, אבל את הקארט כן, תן לי את הכבוד אמיר. בוא נעשה פה. בבקשה, זון הבאה של נשק חיי כאבים, רגע. חיים שלי, What the fuck? כן, עפתי. חבר'ה, תסתכלו את זה מפה יפה. אתם יודעים, ראיתי איזה סרטון שיש פה איזה בוס סודי איפה שסימנתי. אני לא בטוח בזה, אבל זה
כן, אבל אני חושב שזה משהו כזה? כן, זה דומה לענפית גמדית נקבה. כולם אשטג ענפית גמדית. תסתכלו איזה לא מטורף יש פה. זה. טוב, אני כבר עם אילים, המון אילים, אוקיי? זאת אומרת, אילים, ג'יג' וצ'ק. מה באים אליי? אתה די... אוקיי, הם באים אליי. לא. אמיר, אני נס על נשמתי. תברח. לא, אבל אני רואה צעדים כזה, יש להם סנייפר. מה הולך פה? ואנחנו בוט פלטנית. Don't you feel sorry for me? Please don't you murder me. כן, היינו נדפקים, למרות שהמגן הזה באמת שבור. תראו מלא? מתו! איזה מטורף אני! אני לא יודעים מה אומר. זבלה של נשק. לא איזה לוט יש פה, חבר'ה. אני לעשות לוט בשקט, אני בא. אני יכול להרים להיות. מה? חזיר? חזיר זה חזיר? תמיד חזיר. טוב, אני הולך אליו בבק. קראט! He's no too much HP. אחי, הוא מחוק בקהילה, סמוך עליי. מה איפה ברוסקי? טוב, ג'יג' בשט חברים. תגיד, אתה רוצה שתטריף לי? נדבח עליך? לא, יש פה את התיבה הזאת של קריסמס. טוב, סתם לכיף נפתח אותה. לא מאמין. אוקיי, אז בעצם על מה שדיברנו, אנחנו תכף נראה לכם, פשוט אמר פה. משיג אותי בלי מרן, כי אני די בטוח, אבל אני בטח הם הלכו לשם. לי, חתיכת מחבל גר, אני מוציא עליכם, גלצה ניקום, מצטפים בפה. עליי, אני מסגף הוא. כי אני יכול להרוג אותו. וואי, הוא היה בוט ואני פשוט הייתי עוד יותר, אחי, לא הסתכלתי לאיפה שהוא היה בכלל, סתם אוקיי, חכה, אל תהרוג, אני יבוא לאכול. כן, אוקיי, וואו, זה מפחיד. הנה, סתכלו, זה בעצם הבוס. אוקיי, והבוס מת, וזה תיבה אפיקית רגילה, אבל די טובה, ולקחת לי... לא, אבל כאילו, אפיקית רגילה, כאילו, לא איזה... תכניסי את הדברים האלה, מותר לנו? תכלס, לא לאכול אותי. אני המורה שלך. טוב, יאללה, אני אומר בוא נהיה חזר נבא. זה חבר'ה, אפשר להביא פה ווין. אני שומע גרפלר. צריכי כבר ישמנה, מה? כן, זה יכול להיות... חכה לי! למי שלא הבין, מה שעשינו עם האנטנה, זה בעצם חשף לנו את הזונים הבאים, שבעצם זה לא טוב כי כל המטבעות שם לצערי. זה יצא מטורף להם, ומישהו קיבל ליטל פוש מ-23 מטר. אני גם הייתי קורא לזה ליטל פוש. כן, אני במילא יש לו 3 ביגים, אני סתם. רגע, אני בא, זהו. קח בי, וואו, הם גם טובים, אוקיי, כן, אני בדם. מה הוא עוקב? מה, וקטור רפואי, רוג'י, למה הייתי לשנייה על 1 FPS? טוב, בוא נשמע בטוויץ' המרסון. תוצאה, אני רוצה לעשות אותו. טוב, בוא נקווה שאמר יוכל להקליט שזה. אני אעשה באמת בזהירות. תלך מאחורי, תראה לי היה שם למה. על אחד העצים. אוקיי, אמיר, תסמן לנו בעצם את הזון הבא, כי אנחנו בעצם לא יכולים לראות, אז תסמן לנו על המפרש שלנו. אוקיי, וואו, איזה אדיטים שמדיטים. דלת, עושה לו open the door. אולי תוכל רכב. סתם לא, אבל אל תכבד, תגידו, מי שרוצה שאני אעשה גם תכנים על רובלוקס. זה ג'וקינג. חייב להרוג אחד? איזה טימייטס הם... אני מת, אנחנו מתיידדים איתם, מי פרנד. טוב, הוא רוצה וואנה וואנה. טוב, אמיר. זה מה אומר? אתה יכול לעשות את זה, אמיר. שאתם רואים לא יותר מדי בנייה נשאר, אבל כן, הוא בפול בוקס כרגע. שמע, הבעיה שאתה לא יכול לתקוע לו איזה פאמפ, אתה יכול לתקוע לו איזה SMG כחול. כן, אני אומר לך, תרים לי את הקארד. פשוט קף. פוז. אך ברבנגה! שימיניז! מה זה אומר? אמיר, פגות בו, אמיר! אמיר, פגות פה, אמיר! אמיר, תרוג אותו, אמיר. בסדר, אבל... יואו, טוב, אמיר! לא! אחי, זה הכל בגלל תהליך הפוטוסינתזה. What the fuck?
אמיר, טוב. לא, אני לא מאמין. כאילו, נעשה ומקלום, כאילו, הלך ל-SMG. אוקיי, חבר'ה, הגיע הזמן לעשות טייק 2, לא עבד לנו, לא נורא. אוקיי, אנחנו כבר חצי שעה בהקלטה, ומה שקרה בעצם, אני אסכם לכם בקצרה, הרגנו את כולם, הראינו לכם טיפה על איזה בוס חדש שיצא למשחק, לי יצא SMG צהוב, לאמיר יצא SMG כחול, את הראשונות שלנו, ותכלס, זהו, הגענו לטופ 2, ואני מתתי, אמיר ניסה להתיידד איתם, אני בטח לא מתיידדים איתם, my friend, ופשוט זהו, זה מה שקרה תכלס, אמיר ניסה להתיידד איתם, הוא בגד באחד מהם, והשני בא, עשה לו שקלקה ווי. אוקיי, חבר'ה, אתם כבר יודעים את החוקים, יאללה בוא נתחיל. אוקיי, חבר'ה, בוא נחמם קצת את ההצבעות. Nice. חבר'ה, לא לשכח לפרגן בלייק ובסאב. טוב, חבר'ה, זה השם של הערוץ של אמיר, טוויץ', אמיר סון, תסתכלו על זה שאתם רואים פה, רק אמיר סון, עזבו את הטוויץ' ואת המקף תחתון, רק אמיר סון, זהו. אוקיי, יאללה, אני אומר, אני הולך לפה. וואו, אמיר. ככה אמיר נראה בערך במציאות. כפי שאתם רואים, נכון הבת הזה פה? אוקיי, יצא לי אחלה של נשק, אוקיי, והוא ממש... עליי, פוגום עלינו. אני אומר, אוקיי, היה לו מתנה זה נחשב. טוב, בשביל להתגונן. אוקיי, יצא פה סנייפר, אני לא יכול לקחת אותו, תראה לי איפה, אני בא. פוגום עליי, אמת. וואו, צריך איזה נשק. זה גורם לי לאבד את השתנות. אוקיי, יש פה בונקרית בוי. תקלו את זה, רכב מטורף, איזה רמבורגיני. אומייגאד. אני בא, אני דוהר לכיוון המטרה. לא מאמין, אחי, אני סולל מתנות באתגרים כאלה. שמעתי אותך, כאילו לרגע היית בחלל החיצוני. עולים. יורים עליי. אני והייר הירוק שלי. אמיר, אשכרה יצא לי את הסנייפר, אני בא? אני מת! טוב! אמיר, אני בא? שלך, אמיר, אני מאמין לך. כן, שמע, זה לא נשק. עוד פעם אני חוטב. טוב, אמיר, בוא אליי רגע. בוא. אנחנו צריכים לראות גנגסטרים, בוא אליי. אוקיי, תתחיל ללכת, אנחנו גנגסטרים, אנחנו הבוסים החדשים. וואי, אמיר, לא הקלטתי אותי. אוקיי, זה שבוי שלנו. אתה לא הולך למות היום. לא, נפלתי! טוב, וואדה פ***. טוב, אמיר, תבנה אמיר. קרוב. כן אותך, איזה חמוד. Look at this dude. רגע, אמיר, אני שם אליהם. אני פול. אני לעשות זה שנבוח עליי בתגובות, אבל אני גם את הנפק! זה רק הדוגמה שלכם. אל אמיר, שימו, אני מרו בונקר. רוצה לעלות לסקיילבייס עם הבונקר. לא, נפלתי! כמה פעם זה קמפ לפרייר. 19, שמות אחד, שמה? 19, זה חרא אליו. כאילו זה היה טוב. זה היה אחד סנייפר, לפי תרגף עם סנייפר. פה עושה מחצת. אמיר, אני זורק בונקר אחד, אמיר. לא אחת לייצא, שמה? כן, לזרוק את זה בונקר אחד? בוא בעלה לבונקר, זה אחלה מקום. זה בזרון. אחד שם בערה. יש לי איזה 467 תקרון. סנייפר זה פחות נחשק לקהל הצעיר. אני מנסה לבוא, נו סקופ אחי. איך הגעת לשם? אני בא. איפה הוא אמיר? אם תרצה אני שומע אותך. אחי, איך אין להם בניות? לא יכולה לצאת לי, זה נשק שבור אחי בתחילת המשחק, זה לא איזה... קרוב. מה אני שומע? רגע, אני שומע פה איתם, אתה לא עושה כלום, אחי, זורק אותי לבוד. עליך? וואו, סתכלו איזה לוט יש פה בעיר הזה, אוי די, נו. סתם כן, אתה יכול.
אחי, דווקא באתגרים האלה, כל הבית המטורף אצלנו. אז אחי, גם אני מוסיף כוונת. התחת ש... לא. אנחנו כותבים סרטון. סרטון ליוטיוב. אז אני אעלה את זה ויהיו צפיות ולייקים. יאללה חבר'ה, קדימה. אימא'לה, מנסים לצלוף בי אחי. יש לך בול, בוא לבול. מה? לרגע חשבתי שאני מת עוד פעם לפול. בואו תחבא בבוש. תרקוד לי את הריקוד הזה, תרקוד. נדלת בערך שם, לא? נדלת בערך שם. אחי, מי המשוגע שעשה נאו סקופי? טאו. אוקיי, אני עדיין בהליכת בי. אימא'לה, עוד שנה דפקו בי. יש לי זה אנחנו נגד... מתי לא פגעתי. תכלס, מותר לנו לעשות לי כמה שניות החלפת נשקים. 24. קראפט? יואו, תסתכל גם איזה לוטריה לו. לא מעניין. אני מתחיל לחטוף את העצבים! איזה מנדלת יש מחוץ לזום, אני מבין את זה. 23? אמיר, שלנו, אמיר. פוגום מלא! אני מת. בואו נגיד לו שלום. ג'יזי חברים יקרים. יש לנו פה ניצחון, ג'יזי בצ'אט, חבר'ה ג'יג'י. תודה רבה שצפיתם, זה הסרטון היום, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה ביי.